עכשיו נדבר על דיור ציבורי, תכף יהיה כאן שר השיכון והבינוי יואב גלנט, ואנחנו נדבר איתו על המון שאלות שעולות לאחרונה בעקבות הבטחות מאוד משמעותיות של השר גלנט, כמה וכמה הצהרות שלו, לגבי שינויים משמעותיים במה שקורה ביחס לדיור הציבורי בישראל. נזכיר ככה למי שלא עוקב אחרינו, אנחנו עוסקים בזה הרבה, מדינת ישראל מחויבת לדיור ציבורי ועדיין ב-20 השנים האחרונות פשוט לא מממשת את החוק שמחייב אותה גם לבנות וגם להעביר את הדירות לזכאים, ויש מצוקה אדירה, פשוט אדירה, של עשרות אלפי זכאים שנותרים בעצם ללא קורת גג, ללא יציבות, בחסר מתמיד, וזה בניגוד כאמור לחוק שהמדינה מחויבת עליו. לפני כן, סיפור אחד שקורה בשבוע האחרון. שלום לאורי. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב לך. אתה דייר עמידר בדייר ממשיך. אמא שלך הייתה דיירת עמידר, נכון? נגדיר את זה ככה. אני דייר עמידר משנת 63, מי שבנו את הבית. מי שבנו את הבית, אתה גר בו. עד היום, ברציפות. מעולם לא שכרתי דירה במקום אחר. מעולם לא גרתי בשום מקום אחר. מעולם לא לקחתי מהמדינה אגורה. וזה אזור שאני גר בו, הוא מהסוציו-אקונומיה הנמוך ביותר. איפה אתה גר? מול בתי המלאס. מול בתי ים יפו. ובכל זאת, למרות שאתה גר שם מאז שהבניין נבנה ומעולם לא עזבת את הדירה, ברגע שאימא שלך הלכה לעולמה, עמידר ביקשה להוציא אותך מהבית. לא, לא, סיפור אחר. אימא הושתדה בגלל מחלת האלצהיימר. רגע, אנחנו לא כל כך שומעים אותך. אם אתה יכול להתקרב לשפופרת כדי שנשמע אותך כמו שצריך. כן, אני... עכשיו זה מעולה, יופי, תודה רבה. אמא הושפזה בגלל מחלת האלצהיימר. והציעו לי לפני לקנות את הדירה, ואמרתי, וואלה, אי אפשר, אמא חולה האלצהיימר, תחתים או משהו, וזה עבר. אמא נפטרה, עשו לי חוזה בעמידה, כדייר ממשיך, לכל דבר. ביקשתי בקשה לרכוש את הבית, אישרו לי לרכוש את הבית. ואני מקבל את את השורה התחתונה של לרכוש את הבית. נתנו לי הנחה של מ-2011 הם החליטו. סליחה, מ-2001 הם החליטו. הגשתי ערעור לוועדה על הוותק. אני מקבל תשובה. כי אתה גר שם, אתה אומר, מהרגע שהבית נבנה, והם קבעו לך שאתה גר שם... שני, מ-10 שנים אחורה. כן, ברור. אני אומר להם, אבל רבותיי, אני גר פה כל החיים. לפי החוק, לפי אני צריכים לחשב אותי מגיל 18. והגשתי ערעור, אמרו לי, אין בעיה, אנחנו נגיש ערעור בשמחה, הגישו ערעור לוועדה של משרד השיכון. משרד השיכון מחזירים לי תשובה שלא גרתי בדירה, שנתיים לא גרתי בדירה. אני גרתי אצל אחותי. מה אתם עושים צחוק? על סמך מה הם קבעו את זה? על סמך שתי ביקורי מעגל, סליחה, על סמך 15 חודשים שהם באו, והם אומרים, ב-15 חודשים האלה באנו פעמיים ולא היית. כשאימא הושפזה, ניגשתי ואמרתי לעמידר, רבקום, אימא הושפזה עכשיו בבית חולים, בהשפוש שלה. הוא אומר לי, אתה לא מופיע בביקורי מעגל. אמרתי לו, אז תבדוק. הוא אומר לי, וואלה, אתה יודע מה, תביא את התמונות שלך, אני אעביר את זה בעננה, אנחנו מכירים אותך שם. לוקח את התמונות, חוזר אחרי שנה, אומר לי, הכל בסדר. אני אומר לו, נו, מה הכל בסדר? הוא אומר לי, אתה גר פה מאז ומתמיד, הכל רשום אצלנו. אוקיי. תכתוב לי את זה על הביקור מעגל שעשית. ביקורי מעגל, נסביר, זה ביקורים שעמידר עושה... בודקת האם הדייר הממשיך אכן נמצא בדירה, כן, אכן מתגורר שם. כן. עכשיו, אני לא ידעתי מה הפירוש של כל הביקור מעגל. בשבילי זה צריך לעשות... בסדר, תכתוב, לא ידעתי שום דבר מעבר לזה. ואתה לא גרת שנתיים. אני אומר להם, אבל רגע, רבותיי, אני אניח שנייה את הסיפור הזה בצד. יש לי אישה, הם מכירים אותה איתי משנת 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, היא לא מופיעה בביקורי מעגל. נניח והייתי מת, מה היה קורה? הייתם אומרים, וואלה,
היא לא מופיעה 6 שנים בביקורי מעגל, הייתם זורקים אותה לכלבים. זה מה שאתם עושים לי. ואז אני מקדמת את הסיפור, כי אנחנו צריכים להתקדם, ואז בעצם הוועדה הודיעה לך שאתה פולש. כן, שאני פולש, עצרה את כל ההליך. בוא נגיד שלום לעורכת הדין בקי קשת כהן. מעמותת רבנים לזכויות אדם, מנהלת מרכזי זכויות חברתיות בסדרות ואופקים. בוקר טוב, מלאך שלי. בוקר טוב לכם. טוב, אני אלך לסוף הסיפור, כן? כי שומעים את התיאור הקשה הזה של אורי, אז היה שם בדרך מסע איסורים, אבל אתם ניצחתם לפני שבוע בבית משפט. כן, זה באמת היה מהלך מאוד ארוך, שבו אנחנו היינו בבית משפט מחוזי, בבית משפט עליון ובבית משפט שלום, בסדר המוזר הזה, עד שבאמת קיבלנו לאחרונה פסק דין שאומר שאורי הוא דייר ממשיך, ויש לו זכויות להמשיך לגור בדירה הזאת. ובאמת פסק דין מאוד חשוב, כי כפי שתיארת, ביקורי מעגל זה איזשהו מסמך שעורכים החברות המשכנות, במקרה שלנו עמידר, והמסמך הזה אמור לשקף את התפיסה הבסיסית שהחברה המשכנת מנהלת את הדירות, ואחראית גם כלפי הדיירים שגרים בדירות הללו. שבעצם משרד השיכון והמידר צריכים לשאת באחריות, הם מכירים היטב מי הדיירים שגרים בדירות שלהם, וצריך להבטיח שאנשים ידעו את הזכויות שלהם, להנגיש להם את הזכויות, להבטיח את הזכויות, ולמשל הביקור מעגל אמור לכתוב גם מה מצב הדירה, כי הם אמורים להיות אחראים לתחזוקה של הדירה, כן. יש שם הרבה בעיות. אני עוצרת אותך. והם אמורים להגיד מי נמצא. גברתי, כן. יש משהו נורא צורם לי, אנחנו כל הזמן מדברים על עמידר, על עמידר. והאמת היא שזה לא עמידר. אוקיי, אז מי זה? זה משרד השיכון. אוקיי. בעמידר יש חבר'ה שאת יודעת מה, לנשק אחד-אחד. אני רואה בתוך עמידר איך רכזים בוכים בשביל לעזור לאחרים, ולא נותנים להם כלים. זה לא הרכזים. השיטה אולי לא נכונה. השיטה של הביקורי המעגל הזה שזורקת עשרות ומאות ואלפי אנשים זרקה. זה שכנה שלי, ניסה עליית 52. סוזי, חולת סרטן. 4 שנים, חולת סרטן בגלל תשלום חוב, אני לא יודע מה, זרקו אותה מהבית. 4 שנים היא הסתובבה ברחוב עם ילדה ומתה ברחוב. מתה אצל חברים. זה לא עמידר. אתה אומר הכתובת היא לא עמידר, אלא משרד השיכון. למה הכתובת היא משרד השיכון? השיטה הזאת של הביקורי מעגל שבינה לבין המציאות אין שום קשר. ומשרד השיכון נקלע על זה וקופה על אנשים בעמידר לעשות את כל זה. זה לא אין. אני רואה את האנשים של העמידר ביום-יום, אני נפגש איתם ביום-יום. הם אנשים אחרת, זה לא הם, אנחנו. אנחנו, בגלל שהם הפנים הראשונות שלנו, חברת עמידר הם הפנים הראשונות שלנו, אז אנחנו אומרים כל הזמן מפילים על עמידר. אבל עמידר, המדינה כובלת אותה. החוק הזה, האידיוטי, אני לא יודע אפילו איך לתאר אותו. אני רואה את זה כל יום. כן, בוא, עורכת הדין בקי כהן קשת, בואי, תשלימי את הדברים. כן. ואני רק אומר שאנחנו ביקשנו את גם תגובת עמידר וגם את מנכ״ל עמידר או מי מעמידר לדבר כאן, והם העבירו לנו את התגובה הבאה, ואולי אחרי שהם שמעו את הדברים של אורי, אולי הם מתחרטים שהם לא באו, הם העבירו את הדברים הבאים. האינטרס הציבורי הוא לדאוג לזכאים ולאלו שידם אינה משגת לקבל קורת גג, זוהי משימתנו הלאומית. ברצוננו להוסיף כי מנכ״ל עמידר היה שמח מאוד להתראה וצר לנו שלא אפשרתם לנו לקיים דיון ראוי בשידור. אז אנחנו נאמר ונגיד שאנחנו כמובן שהצענו למנכ״ל עמידר להתראיין כאן ובהרחבה, אבל בעמידר ייתנו את הרעיון בכך שבשיחה אורי אתה לא תשתתף, וגם שאת עורכת הדין בקי כהן קשת לא תשתתפו אלא רק מנכ״ל עמידר. ואנחנו לא יכולנו להסכים לתנאי הזה, כי מבחינתנו זאת הזדמנות נדירה שדייר של עמידר יכול לדבר ישירות עם המנכ״ל של המוסד שאחראי בעצם לאספקטים כל כך משמעותיים מהחיים שלו, זה איש שקובע גרולות עבורו, וחשנו שזה יהיה לא ראוי לענות לתנאי הזה, כן? שאתם לא תהיו על הקו, ובעיקר אורי. ועכשיו אני חושבת שאם מנכ״ל עמידר שומע את השיחה, אולי הוא מצטער שהוא לא עלה, כי אורי מלא מחמאות לעמידר ומלא טענות דווקא למשרד השיכון. זה בעניין התגובות. עכשיו עורכת הדין בקשת כהן, בבקשה. רצית להשלים. כן, אני רציתי לומר שבאמת יש בעיה מאוד חמורה עם ביקורי המעגל, ועם כך שבעצם במקום
שתהיה אחריות של משרד השיכון ושל המידר לוודא שדיירים יש להם ידע ויכולות הנגשה לזכויות, יכולת למצוא זכויות, הביקורי מעגל האלה בדרך כלל מביאים למצב הפוך. שבעצם הרבה פעמים אנשים מאבדים את הזכויות שלהם באמצעות הביקורים האלה, והביקורים האלה לא משקפים לא את הצורך בתיקוני הדירה מאחד, ולא... כמעט, כי התפיסה היא שהביקורים האלה מיועדים לתפוס אותך בשקר, מיועדים לראות איפה אתה לא בסדר, איפה אתה לא ממלא אחרי החוק שיקנה לך את המשך הזכאות? אני לא מייחסת זדון, אבל אני בהחלט חושבת שיש פה חוסר הבנה בתפקיד, ובכך שלא מסבירים לאנשים, אנשים שבאים לעשות אצלם ביקור מעגל לא מבינים את המשמעות ואת הנפקות של מה שהם יטענו ומה שהם יגידו ולא יגידו בביקור המעגל. ובעיקר המשמעות העיקרית זה באמת בנושא של דיירים ממשיכים, שאם לא כתוב שהבן או הבת הבגירים גרים שם, אז אחר כך יגידו שהם לא גרו שם. ופה אני מחזירה אותנו למשרד השיכון, ובאמת לנהלים המאוד מאוד חמורים ולא ראויים שיש במשרד השיכון בנושאים הללו, שבעצם משרד השיכון הוא מי שמחליט אם אדם הוא דייר ממשיך או לא. אם בן אדם שגר כל השנים בקורת גג יישאר בדירתו או יוצא לרחוב. ובעצם הוועדה הזאת יש לה נועל, והנועל הזה אני חשוב למציין, אין חוק מסדיר. נועל זה משהו פנימי שמנכלים ופקידים בכירים חשבו וכתבו בלבד. והנועל שם אומר, אין בסמכות ועדה לאשר מקרים שביקור מעגל הראה כי הדייר לא גרו תקופה מסוימת בדירה. כלומר, הם אומרים, הדף נייר הזה, שאיזשהו רכז הגיע, כמו במקרה של אורי, לאישה עם אלצהיימר, ומגיע אליה ואומר לה משהו שהיא לא מבינה על מה מדובר, ומחתים אותה, המסמך הזה הוא המסמך הבלעדי, הקריטי, שאם לא כתוב שהוא גר שם, אסור לאשר. זה ממש חמור. עכשיו, אני עוד רוצה לומר עליו, בכלל על ההתנהלות של הוועדות, שזה מאוד מאוד חמור. אנחנו היינו כל אחד מאיתנו מצפים, שאם הולכים להכריע, בעניין בסיסי וגורלי לקיום שלנו, לחיים שלנו, כמו שיהיה או לא יהיה לנו דירה, היינו מצפים שדיון כזה יתנהל באופן כזה, שאנחנו נקבל הדרכה, ויגידו לנו, תביאו עדים, תביאו כאלה וכאלה מסמכים, תבואו תטענו, אולי תקבלו ייצוג משפטי לטעון, כי זה עניין מאוד מאוד קריטי. ומה שקורה בוועדות זה ההפך הגמור. לא נותנים לאנשים להופיע בשם עצמם בכלל, רק במכתב. לא נותנים להביא עדים, לא מדריכים אנשים מה להביא מסמכים, ואז מקבלים החלטה שהוועדה קובעת שאין או יש זכאות על בסיס המסמכים האלה שהם יכולים להיות מתאים לחלוטין. כן, לא, הנקודה ברורה לחלוטין. שמו, אנחנו צריכים לסיים. מיד יהיה כאן שר השיכון גלנט. אורי, משפט אחרון שלך? משפט אחרון שלי. ונזכיר שוב, אתם ניצחתם בבית משפט, בית משפט קבע בסופו של דבר. לא, אני ניצחתי בבית המשפט, אבל האיסורים שלי עדיין לא נגמרו. עכשיו אני רוצה לקנות את הבית בחזרה. כלומר, לא יכולים לפנות אותך כעת, אבל אתה רוצה... לא יכולים לפנות אותי, אבל הם עצרו אותי באמצע המחירה. באמצע המחירה, טוב. לא זה הקטע, סליחה, אני חייב רק... ממש בקצרה, כן. לתגובה של דובר משרד השיכון בדמרקט, שאומר, בעזרת ביקורי המעגל, כך וכך הוצאנו פולשים. ואני שואל, ואני רוצה שתשאלי את השר, בעזרת ביקורי מעגל, אדוני, אני יודע כמה אנשים לא פולשים, כמה זכאים היו, כמה אנשים שלא היה להם פה או את היכולת או את הידע לעשות, מה לעשות, איך לעשות, זרקתם אותם לרחוב. לא אחדים, מאות, מאות. תשאלי אותו, למה זה קורה? ככה אנחנו נעשה. את השאלה הזאת בדיוק, אנחנו סיימנו, כי פשוט נגמר לנו הזמן. אני מאוד מאוד מודה לשניכם על הדברים, ובדיוק את השאלה הזאת, בשאלה הזאת אנחנו נפתח את השיחה. תודה רבה לשניכם, תודה לאורי אברהם שמואל ולעורכת הדין בקי קשת כהן. בקי כהן, תודה לך, תודה לך, תודה לכל הארגון שלך, תודה על מה שעשית. ברצינות, תודה לארגון לזכויות אדם שאתם... כן, עמותת רבנים לזכויות אדם, הנה אפשרנו גם ככה להגיד את הדברים האלה, כי הם גם חשובים. תודה, גם אורי וגם עורכת הדין כהן קשת. שלום לשר השיכון והבינוי יואב גלנט. בוקר טוב. שמעת את דבריו האחרונים של אורי? שמעתי חלק, כן. אני מאוד, מאוד מזדהה עם מה שאומר אורי אברהם, וזו הסיבה שאני מטפל בדברים, המקרה שלו ומקרים דומים. מה זה אומר מטפל?
זה אומר שכאשר נכנסתי לתפקידי, עצרתי את הפינויים ככל שיכולתי, אבל מאחר מדובר בהוראת הדין, נכון. ברגע שזה בהם. כתוב בהוצאה לפועל, זאת אומרת, זה החלטה של בית משפט, איך ראיתי כמה וכמה פעמים שאמרת, עצרתי את הפינויים, אז מה המשמעות של זה בעצם? אני עצרתי את הפינויים, ובשלב מסוים באו אליי גורמים המשפטיים ואמרו לי, אתה לא יכול עוד. ואני טוען שמנהל תקין, וכמובן מילוי החוק, איננו יכול להיות תירוץ לחוסר רומניות ולחוסר חמלה. ולכן, כאשר מדובר על אנשים, במקרים שאני רואה יום-יום, שנמצאים במציאות הזאת, שבה זורקים אדם מהבית, פשוטו כמשמעו, ואני יכול לתת דוגמאות, כי אני מכיר את המקרים כמעט אחד לאחד. במקרה הזה החלטתי שיקרוב הדין את ההר אמנם, אבל בואו נבדוק את הדין. ולכן מינית ועדה ציבורית שתבחן את הדברים, היא תיכנס לתפקידה בעוד שבועות אחדים. את מה היא תבחן? את הפינויים, את הפינויים שעל סדר היום או את התקנות? את לא נותנת לי... לא, אני רוצה להבין, בשמחה. תני לי להשתת הרעיון. הנחיתי קודם כל שהפינויים יעצרו, נקודה עד שהוועדה תסיים את עבודתה, ואז היא תבחן ראשית את הקריטריונים שלא יבחנו לאורך שנים, את התהליכים, את הוועדות, את הביקורים, את כל הדברים האחרים, ובסוף אם היא תגיע למסקנה שיש מן המקום גם להמליץ על שינוי הדין, אנחנו נלך לחקיקה מתאימה, או לחליפין נפעל בהתאם להוראות. ברור לגמרי שאנחנו עוסקים במצאי נמוך, מתוך פתרון, מתוך רצון לתת פתרון לאוכלוסיות יותר רחבות, ואנחנו צריכים לעשות את העניין הזה את המקסימום. אבל המציאות שבה זורקים אמא עם שלושה ילדים שגרה עם הסבתא, והסבתא לא דיווחה על הדבר הזה כדי להפחית את השכר דירה, ועכשיו האמא, עם הילדים שנמצאים במצב קשה, פשוט גרים ברחוב, זה מציאות שלא מקובלת עליי, ולכן עצרתי את זה, כי אני לא יכול לישון בלילה כשאני חש בדברים האלה. אחת הדרישות שמעלים נציגי הזכאים, ובעיקר זכאיות, שנציגות של התאגדות הדיירות בדיור הציבורי יהיו בוועדה. וזה משהו ששומעים הרבה מאוד, ואני שואלת השאלה אם לא הגיע הזמן, בעיקר לאור מה שאתה משמיע כאן, שהאנשים האלה, שזה הגורל שלהם, יהיו חלק מקבלת ההחלטות, כי הם יודעים יותר טוב מכל אחד אחר מה קורה שם. אני אינני יודע אם הם יהיו בתוך הוועדה, יכול להיות שאין נציגות, האם הם יבואו לדבר בפני הוועדה, אבל בוודאי כולם ישמע ויקחו את העניין הזה בשיא הרצינות. אני לא עושה את הדברים מהשפה והחוצה, ויעידו על ככה דברים שנעשו בחצי שנה האחרונה בתחום הדיור הציבורי. אולי זאת אחת הבעיות בטיפול בדיור הציבורי בשנים האחרונות, שהכל ומה שעוברים דיירי הדיור הציבורי לא בא לידי ביטוי. הריחוק הזה, כן? המאוד מורגש בין מי שמבצע ומוציא את צווי הפינוי ומי שלא בא לתקן את התקרה המטפטפת לבין החיים של הדיירים. תראי, כאשר נכנסתי לתפקיד, המציאות שאני פגשתי הייתה מציאות מאוד מדהיגה. לפני שנים, 20 שנה, היו בדירות ציבורים 200 אלף דירות. היום יש 60 אלף. כתוצאה מהחוק ומחירתם, בין לדיירים, בין לאחרים. כאשר ביקשתי לדעת מה סטטוס 60 אלף הדירות האלה, התברר לי שיש 581 דירות ריקות. וכששאלתי למה, היו הסברים מהסברים שונים, אבל לא הסברים אמיתיים. הנחיתי את עובדי המשרד, שחלק מהם דרך אגב מאוד הסכים עם העניין הזה, אבל ידיו היו קצרות מלושיה, הנחיתי אותם לאייש את הדירות, וראה זה פלא, למרות כל האמירות וכל הדברים וכל הרימונים, 400 דירות כבר הוישו, 100 בתהליכי אכלוס, זה אומר ש500 משפחות ויותר, כי חלק מהם זה מעבר לשיפור דיור, 500 משפחות ויותר קיבלו פתרון של דירה משופצת במצב טוב, בעוד שהדירה הזאת עמדה ריקה לפני כן במשך 5, 10 ו-20 שנה. אני חושב שזה באמת מעיד על התימות שהייתה פה לאורך שנים, ואני מתכוון לטפל בה. אני חוזרת לעניין של אותם צווי הפינוי, ואני מנסה לחדד את העניין הזה. האם אותה ועדה תבחן גם את כל צווי הפינוי, תבחן את החובות המנופחים שחלק מהדיירים האלה נמצאים בהם? למשל, אחד הדברים שדיירי, לא רק עמידר, זה עמידר כשם כולל, זה יכול להיות גם חברות אחרות, מכירים, זה שהם פתאום מקבלים יום אחד חוב של 30 אלף שקל. לא כתוב על מה ולמה, אין פירוט, אף אחד מאיתנו הרי, כן? לא חווה חוויה כזאת שאתה מקבל חוב הביתה, כן, מחברה של איקס כסף שאין שום הסבר. האם אותה ועדה תבדוק את הדברים האלה, תקיים דיון לכל מקרה לגופו בנוכחות הדיירים עצמם? אני חושב שחלק מהדברים שיצטרכו ייבחן זה גם הדברים הללו. אני רוצה לספר לך על הנושא הזה משהו. נושא השקיפות והדיווח
על החוב ועל הסיבה ועל פירוט התשלומים, הוא נושא שאלה חברי דוב חנין מהרשימה המשותפת כבר בכנסת הקודמת. הנושא הזה לא עבר, הוא ביקש להכיל על זה דין רציפות, להביא את זה לוועדת השרים לחקיקה. הוועדה דחתה את זה פעמיים, אני הרערתי על זה פעמיים, למרות שאני מהקואליציה והוא מהאופוזיציה, מתוך הבנה שצריכה להיות שקיפות של החברות המשכנות ומשרד הבינוי כלפי האזרחים, ואכן לשמחתי בעירור השני שלי ועדת השרים לחקיקה קיבלה את עמדתי, והנושא הזה יגיע לכנסת ואני בטוח שהוא יעבור שם, ובזה לפי חוק החברות יהיו מחויבות לשלם, לדווח לאזרחים על מה הם משלמים. זו דוגמה לגישה שאנחנו נוקטים כיום, ואני חושב שבעניין הזה חל שינוי. אני רוצה לשאול אותך משהו פרטני, כי את קטן, וזה מקרה שהגיע אלינו לא מזמן. משפחה ממתינה, אישה ממתינה לדירה 17 שנה בנתניה. עוד חצי שנה בן הבכור שלה מגיע לגיל 18. באותו יום היא מאבדת את הזכאות לדיור ציבורי. היא מאבדת את החלק מהסיוע בשכר דירה שהיא מקבלת היום, ומאבדת את הסיכוי שאי פעם תהיה לדירה. מה עושים עם מקרים כאלה? תראי, האמת היא... זה לא מקרה יחיד, זה לכאורה מקרה אחד, אבל זה מלמד על התקנות, זה מלמד על איך הדברים מתנהלים. למעשה החשיפה הראשונה שלי לנושא מצוקת הדיור בקרב שכבות חלשות, הייתה כאשר פיקדתי על אוגדת עזה לפני 20 שנה, והייתי חוזר ממבצעים עם הלוחמים, ורואה שחיילים נשארים ביום שישי בבסיס, וכשאתה שואל אותם למה אתם נשארים בבסיס, הם אומרים לך אין לנו לאן ללכת, פשוטו כמשמעו אין לנו בית, אנחנו מעדיפים להיות במגורים ולהיות בחדר האוכל ולפעמים בבית הכנסת בבסיס בנחל עוז או בכרם שלום. המציאות שאת מתארת היא מציאות מאוד נכונה, ולצערי המדינה לא יודעת לגמול נכון למי שמגיע לו, כולל למשרתים בצבא לפעמים, ולכן סוג הדברים האלה יצטרכו לבוא לדיון ולקבל החלטה כיצד לסייע ולתקן. כן, חייבים לתקן ולתקן גם את החקיקה, גם את הקריטריונים. אנחנו חייבים, אוקיי, לא, תענה לי, זה חשוב, לתקן גם את החקיקה ואת הקריטריונים. אני מאלה שמאמינים שמה שצודק הוא מה שצריך לעשות, ואם צריך בשל כך לתקן תקנה או נועל, או אפילו חוק, צריך לעשות את זה. אוקיי, שאלה אחרונה ממש בקצרה, כי נגמר לנו הזמן. האם נראה בנייה של דיור ציבורי? תראה, אנחנו, סיפרתי שמכרו הרבה מאוד דירות בדיור הציבורי. 3.3 מיליארד שקל הכניסה המדינה. מתוכן נותרו 700. השאר נעלם במשך השנים. אינני יודע לאן, אבל לא לדיור ציבורי. נכון. אני החלטתי, בתיאום עם ידידי שר האוצר משה כחלון, שעליו ברור לגמרי, לא צריך להכביר מילים בהקשר לרגישותו לשכבות החלשות, אנחנו החלטנו שאנחנו נרכוש ב-700 המיליון האלה רק דירות ולא שום דבר אחר. בנוסף הוספנו 280 מיליון שקל השנה, ככה של מיליארד שקל. כן, רכישה, אבל בנייה של דירות חדשות. נלחו לרכישה של דירות, חלקן יהיו דירות חדשות, מתוכם ב-150 מיליון שקל אנחנו עומדים לקנות דירות במסגרת מחיר למשתכן, שהיא התוכנית לכלל הציבור, המדינה תקנה ותשכן דיירי דיור ציבורי. שר השיכון והבינוי יואב גלנט, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר, ואנחנו מבטיחים להמשיך ולעקוב אחרי כל מה שדיברנו עליו כאן הבוקר. בוקר טוב, כל טוב.